זהו, אנחנו נמצאים על הר הזיתים, ושם למטה, העיר היפה ביותר בעולם, ירושלים. אדון מדריך, אולי אתה יכול להסביר מה רואים? בטח. הנה, שם למטה, העיר העתיקה, ומאחור רואים את הבתים של העיר החדשה. ואיפה הכותל? הכותל המערבי נמצא שם בתוך החומה. החומה? כן, חומה. זה הקיר הארוך הזה שמסביב לעיר העתיקה. לכותל באים יהודים מכל העולם להתפלל. אבל בעיר העתיקה יש עוד המון מקומות. הנה, הכיפה הזאת זה מסגד עומר. לשם באים מוסלמים להתפלל. ויש גם כנסיות חשובות. לשם באים נוצרים להתפלל. אז ירושלים עיר שבאים אנשים מכל העולם. כן. טיפי, בוא, נלך לכותל עכשיו. טוב, בוא. אוי, רוזי, תראי, זה גמל. כן, שלום.